המוסלמים, ונדמה לי שגם היום היה חג לדרוזים. לא, אין מפלגה כזאת. באמת שאין מפלגה כזאת. כשזאב בילסקי גרר אותי הנה, ואני זייפנית היומה. ואני הסתכלתי גם עליכם, אבל גם על מה שקרה כאן. זאת אומרת, מרינה סולודקין, שעלתה מרוסיה בשנות ה-90, רוקדת נפלאה דרך אגב, יחד עם שלמה מולה, שעלה מאתיופיה בשנות ה-80, קשרים ביחד עם זאביק בילסקי מרעננה, ועם רוחמה שהתחילה את דרכה משיכון המזרח בראשון, והגיע לתפקידים שהרבה מאוד ילדים ששואלים את עצמם האם אני יכול, מסתכלים ואומרים כן זה אפשר, ויחד עם אריה ביבי, ויחד עם רחל אדטו, ויחד עם מגלי, וחברים הדרוזי, ויחד עם שי חרמש הקיבוצניק שהופיע פה עם הסנדלים ליד ארבעים, קיבוצניק באמת, וכולם ביחד עבדו כאן באמת בידידות עמוקה, ואין מפלגות כזאת. המפלגות שאני מכירה זה מפלגות שמגיעים מן הבאר וכל אחד מסתכל הצידה לראות שאף אחד לא מנסה להשיג אותו, ושמסתכל אחורה לראות שאף אחד לא תוקע לו סכין בגב. וכאן עמדנו ביחד, יחד עם יו"ר המועצה שעזב אותנו בכנסת בשנה האחרונה, אבל ממשיך לפעול כיו"ר מועצת קדימה עם חיים רמון. ואני מסתכלת אחורה על השנה האחרונה, זה לא ייאמן, זאת אומרת, וואו, איזה שנה. איזה שנה עברנו, איזה שנה אני עברתי, איזה שנה אתם עברתם. איזה שנה כולנו עברנו בקדימה. תחשבו מה היה עכשיו לפני שנה. גם במדינת ישראל כולה, אבל גם מבחינתנו כמפלגה. זאת השנה הראשונה שבה קדימה בחרה את יו"ר התנועה ונפרדנו מיו"ר התנועה הקודם וראש הממשלה אולמרט, ועדיין מי שהקים את התנועה הזאת נמצא בין שני עולמות. ולאחר מכן התמודדנו בבחירות לרשויות המקומיות, ראשי ערים ומועצות מקומיות ומועצות אזוריות, וקדימה התמודדה וניצחה, ואנחנו עשייה הגדולה ביותר בשלטון המקומי. ואחר כך קדימה בחרה את רשימתה לכנסת, פריימריס, זה תהליך מאוד לא פשוט לכל החברים כאן. וצריך לנסוע ולבקש ולהסביר. ואיזה רשימה. היום עשייה של קדימה בכנסת היא עשייה הטובה ביותר לטעמי שהייתה בכנסות ישראל אי פעם. וככה הגענו לבחירות, ולפני הבחירות עוד היינו בממשלה וקיבלנו את ההחלטה על מבצע עופרת יצוקה. זה לא פשוט לקבל החלטה שבעיניי הייתה כל כך חשובה וכל כך נחוצה עוד הרבה חודשים קודם, אבל לקבל את ההחלטה הזאת שצריך להחזיר לישראל את כושר ההרתעה שלה, ולהתווכח אז האם נכון הרתעה או שנכון אולי להגיע להסכם, ואני מאמינה בהרתעה, בכוח מול החמאס, ולנהל את ההחלטות תוך כדי מבצע, מתי להתחיל ואיפה לתקוף וגם מתי להפסיק. והאם השגנו את הנקודה שבה באמת ישראל החזירה לעצמה את ההרתעה, ולעשות את כל זה שהבחירות נמצאות במרחק נגיעה, ולהיכנס לחדר קבלת ההחלטות כשאנחנו עוצמים את העיניים ושמים את הידיים על האוזניים כדי להתעלם מפוליטיקת בחירות ולקבל את ההחלטה שנכונה לעם ישראל כולו, וכך עשינו, ומאז שקט. ואחרי זה הבחירות. והבחירות מבחינתי היו חוויה אחרת לגמרי, אני בטוחה שגם לכם. זאת אומרת, מצד אחד, סוג של קצת ציניות וקצת אי אמון, וסקרים שמנבאים את זה
שאין סיכוי לקדימה להתרומם מהמקום שבו היא נמצאת. וכל זה קורה בצד אחד, בתהליך פוליטי, וזה בסדר, וקמפיין. אבל במקביל, לאט לאט, מתחיל להתגלגל איזשהו גל שמתחיל לשטוף את מדינת ישראל. והוא לא מתחיל כי מישהו קובע אותו, או מנהל אותו, או כי עשינו תשדיר טוב. הוא קורא מלמטה. ולאט לאט אני רואה את אותם נשים, אותן נשים, שמגיעות ואומרות, את מוכרחה להצליח גם בשבילנו. ואני רואה חבר'ה צעירים. חבר'ה צעירים שבכל מצב אחר לא היו באים להצביע. חבר'ה שלא תכננו לבוא להצביע. חבר'ה שאמרו, עזבו כולם אותו דבר. חבר'ה שחשבו להצביע למה שאנחנו קוראים מפלגות גג. זו מפלגה של נושא אחד, כי כל הפוליטיקה הרי אותו דבר. ופתאום הם הגיעו ונאספו ובאו איתנו לכנסים ובאו בערב הבחירות אליי הביתה שעוד לא היה ברור מה הולך להיות ותחושה הייתה שזה צמוד צמוד ובאו ושרו ביחד לא בצורה מקצועית כל כך ככה ליד פתח הבית את השיר כי זאת הרוח וכשהולכים ככה לבחירות, זה נותן כוח ונותן תחושה שבאמת קדימה היא משהו אחר לגמרי, ועם הכוח הזה ניצחנו את הבחירות, ואת הניצחון הזה אף אחד לא ייקח מאיתנו. ואף אחד לא ייקח את זה מציבור המצביעים, וכולם יכולים לבוא ולהגיע מכאן עד להודעה חדשה, חגיגות הניצחון הזה ממילא לא תרכיבו את הממשלה ואמרו את זה הפרשנים באותו ערב כשראו את התוצאות מול פני הטלוויזיה וראו כמה כל מפלגה לוקחת אז מיד ישבו הפרשנים אמרו כן בסדר זה נחמד, זה ניצחון אישי, זה ניצחון לקדימה אבל ממילא יש גוש אז אנחנו ניצחנו את הבחירות והגוש הרכיב את הממשלה אבל בבחירות הבאות אנחנו ננצח את כל הגושים שקיימים שמנסים לחסום את מדינת מלעשות את השינוי הזה שמדינת ישראל כל כך זקוקה לו. ואחר כך היינו צריכים להחליט. קודם כל הייתה צריכה להיות ההחלטה שלי, באמת, האם מצטרפים לקואליציה הזאת, שכבר הייתה קואליציה קיימת. ואז כבר ידענו שהשותפים הטבעיים של נתניהו נרקמו בחדרי חדרים בעסקאות מבישות עוד לפני הבחירות, בימים שבהם ביקשנו להרכיב אנחנו ממשלה בראשותנו. והיה ברור שיש כאן ממשלה שמורכבת כולה מ-61 עד 65, אז עוד לא היה ברור, שדרכם לא דרכנו. אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט כי קודם כל הרגשתי אחריות גם לחברים שלי. ויצאנו לדרך הזאת מתוך ממשלה, והחברים ברשימה חלקם היו שרים. ואל יקל הדבר בעיניכם, זה לא פשוט לעזוב משרד. אבל היה צריך להחליט בעצם מה אנחנו רוצים. ויש מי שמסתכל על הפוליטיקה ואומר, הפוליטיקה זה המקום שבו אני יכול לתת לידי ביטוי את עצמי, וזה יכול להיות בכנסת, וזה יכול להיות במשרד ממשלתי, ולהיות שר חוץ זה תפקיד, אמרה לי פעם, שרת חוץ של מדינה שנאלצה להיפרד מהתפקיד, היא אומרת, זה dream job, ג'וב החלומות. עושים, מביאים את דברה של ישראל, ואז חשבתי לעצמי, דברה של איזה ישראל אני מביאה? האם אני יכולה להביא את דברה של ממשלה שאני לא מאמינה בדווקא? והאם באמת התפקיד שלנו לשבת כל אחד עם חלקת אלוהים הקטנה שלו, לקבל תיקים, ואני לא אומרת את זה בציניות, יש חשיבות להיות צד לממשלה. אתה מקבל תחום אחריות ואתה יכול להזיז דברים, אבל אתה יכול להזיז דברים במגבלות
של שותפות קואליציונית, במגבלות של הסכמים שנחתמו שלא קשורים אליך, במגבלות של תקציבים של שר אוצר שלא תמיד רוצה לקדם את הנושאים שאתה רוצה לקדם, במגבלות של ראש ממשלה שממש לא רוצה לקדם את הנושאים שאנחנו רוצים לקדם, ובראשם להגיע להכרעה ולהסדר עם הפלסטינים. אבל זאת הכרעה לא פשוטה. ואתה יודע לך אם אמרת שלא עזרנו אנחנו בהחלטה, אבל אתה לא זוכר משהו, אני אזכיר לך. היה שבוע, מה? היה שבוע שבו קמנו בבוקר והבנו, עם ישראל כולו הבין עד כמה הממשלה הזאת הולכת להיות רעה. וראיתי אותך באותו יום, באת על המשרד שלי, בשדרות שאול המלך, ואמרתי לך, חיים, זאת הולכת להיות ממשלה איומה. אולי אנחנו צריכים להציל את הדבר הזה ולהיכנס כדי למהול קצת, כי לא יכולנו לשנות, שלא יובן לא נכון. לא יכולנו לשנות אותה, יכולנו רק להצטרף. ואמרת לי, תשמעי, תעטמי את האוזניים, אל תסתכלי בעיתון, תעשי את מה שאני מאמינה שהוא נכון ותלכי עם זה. אז אתה רואה, בכל זאת עזרת, כי כך עשיתי. כי המחשבה הייתה, אתה אשם, בכל. כי המחשבה הייתה, שאולי אנחנו יכולים במשהו לעשות שינוי מבפנים. וחלק מהאנשים ניגשו ואמרו, תשמעי, זה הולך להיות נורא רע, תהיו שם. ואז שאלתי את עצמי ואותם, ואז מה? עכשיו, תראו את המצב שלנו עכשיו, שלנו כמפלגה, אבל לא בהקשר הפוליטי, אלא כל מה שאנחנו מאמינים בו, ותדמיינו לעצמכם מה היינו צריכים לעבור, במה היינו צריכים לתמוך, אם היינו כן עושים את הצעד השני. היינו צריכים להצביע בעד ממשלה, אתם יודעים למה של 30 שרים של 40? כי היינו שותפים זה. היינו צריכים להצביע בעד כל ההסכמים הקואליציוניים הבלתי נסבלים. רק אתמול ישרה ועדת שרים עוד 140 מיליון שקל לשרים שלא עושים כלום, ועוד 240 מיליון שקל להסכמים קואליציוניים של ש"ס ועבודה. והיינו צריכים להצביע בעד דברים שבאופן בסיסי בניגוד לאמונתנו, כי אנחנו מיעוט בממשלה שדרכה היא לא הדרך שלנו. ומאחר וידעתי שההחלטה הזאת היא החלטה מאוד לא פשוטה, ראיתי אחר כך את החברים ואת עשייה בכנסת, וזה באמת היה דבר שלא יאומן. ואני גם זוכרת איך הסתכלו על עשייה, ואמרו, עזבו, הם לא יוכלו להיפרד מהמשרדים, הם היו שרים, הם רק יהיו חברי כנסת, הם לא יעבדו, עבדו בלילות עבדו, נלחמו על כל דבר רע שהממשלה הזאת רצתה לעשות. וסיעת קדימה בכנסת הגיעה בימים ובלילות ונלחמה ועמדה על הדוכן והוציאה את קולה של השפיות של מה שנכון שיעשה במדינה הזאת, לא רק בתוך הכנסת אלא גם מחוץ לכנסת, ואמרה לציבור, יש לו מפלגה שלא רק מדברת לפני הבחירות אלא מקיימת אחרי, אלטרנטיבה שהיא גם ערכית וגם לוחמת. ואני רוצה להודות לכל אחד ואחד באמת מחברי הכנסת. אני יודעת זה לא פשוט, וזה לא פשוט לעמוד ולהילחם כשאנחנו יודעים שאחר כך זה סופר אצבעות. כן, יבואו הרוב הקואליציוני, הדורסני, ויצביעו נגד מה שאנחנו מאמינים בו, או בעד מה שהם מאמינים בו, והורס כל חלקה טובה לטעמי, גם של הדמוקרטיה במדינת ישראל. אבל אנחנו יודעים שהמלחמה הזאת נדרשת, אתם יודעים למה? כי כשהציבור במדינת ישראל חושב על העתיד של הילדים שלו, כשהציבור במדינת ישראל רוצה לחשוב ולהאמין שיכול להיות פה משהו טוב, אתם יודעים על מי הוא מסתכל? הוא לא מסתכל על הממשלה. הוא לא מסתכל על הקואליציה הזאת. הוא לא מסתכל על ראש הממשלה, הוא מסתכל עלינו. כי הציבור במדינת ישראל יודע שכל עוד אנחנו כאן, יש תקווה להוביל את המדינה הזאת בדרך שהופכת את מדינת ישראל
בימים הלא פשוטים האלה, והם לא פשוטים. הם לא פשוטים שרואים מה שקורה, הם לא פשוטים שיודעים מה נכון לעשות, ואיך נכון להוביל, אבל לא אנחנו יכולים לעשות את זה. היא רק אותה אמונה פנימית של כל אחד ואחד מאיתנו, שמתחזקת באופן אמיתי על ידי הציבור. מאז הבחירות, ואחרי כל מה שסיעת קדימה הוכיחה בכנסת, ומה שאנחנו עושים והפעילים, שיושבים ונפגשים עם הציבור, באים אליהם, ואומרים לי, תשמעי, אנחנו גאים להיות בקדימה. ואני רואה את החברים שלנו לשעבר מהליכוד הולכים ולאט לאט ככה מורידים את הראש, מתחילים להרגיש לא נוח, ויש אירועים כאלה ואחרים במצודת זאב, שהייתה פעם הבית שלי, ועזבתי את הבית הזה כי הבנתי שמפלגה שהאידיאולוגיה והמצע שלה מתחיל במילה לא, לא ראויה להיות בשלטון. ולכן הקמנו את קדימה כדי לייצר את הכן. וכפי שקדימה הפכה להיות למפלגה שגאווה להיות חבר בה, קדימה תהפוך את מדינת ישראל למדינה שגאווה להיות אזרח בה. עכשיו אני רוצה לסיים באיחולים. והאיחולים הם איחולים לעם ישראל כולו. ואני מאמינה ששנה הבאה, אני יודעת מה היא צריכה להיות. אני רוצה לאחל שכך היא תהיה. אני רוצה לאחל שכך היא תהיה, כי מגיע לעם ישראל שתהיה לו שנה טובה יותר. ואני לא מחכה לכישלון של מישהו. אני מקווה שיצליחו אבל לעשות את הדברים שאנחנו מאמינים שהם הדברים הנכונים. ואני הייתי רוצה לקוות ששנה הבאה תהיה שנה של הכרעות. שנה שבה היא קבעה גבולה של מדינת ישראל. שנה שבה נסיים אחת ולתמיד את הסכסוך הנמשך בינינו לבין הפלסטינים. שנה שבה חינוך לא הולך לפי צבע העור של מי שמבקש להתקבל בכיתה. המילה יהודית ודמוקרטית זה לא אלימות של חרדים בירושלים כל שבת ולא תקציבים למפלגה חרדית אלא באמת העניין היהודי במהותו הלאומית כפי שאנחנו כולנו רוצים לקדם אותו. שנה שיש בה שוויון הזדמנויות לכל ילד וזה לא משנה אם הוא נולד בתל אביב, בבאר שבע, בירוחם או באפולה או בחיפה. שנה שיש בה פרנסה בכבוד, וזה לא משנה אם אתה במרכז או בפריפריה, בהייטק או בתעשייה פשוטה, מסורתית. שנה שבה המדינה נותנת כלים לכל ילד לרכוש מקצוע בעתיד, ומחנכת את כל הילדים כולם, מה זה מדינה יהודית ודמוקרטית ומה ערכיה. מדינה שבה ציונות זה לא איזה דבר שנלמד בשיעורי אזרחים, 60 שנה אחורה אל החי כאן, שנה שבה אין קבוצות שונות שחיות אחת לצד השנייה, יהודים וערבים וחילונים וחרדים ועולים וותיקים, כשכל אחד חי בעולם משלו, בשפה משלו, עם חזון משלו, עם לימודים משלו, עם תרבות משלו, אלא אנחנו מצליחים לייצר כאן את הפסיפס הזה, את הפאזל הזה, את התרבות המאחדת והמשותפת ואת החזון המשותף של מדינת ישראל. שנה שבה ניצולי שואה לא עומדים לקבל תלושים לאוכל. שנה שבה ערב ראש השנה לא נראה את העמותות שעושות פעולות מדהימות ונהדרות, אבל לא מצריכות להביא חבילות עם קצת לחם וקצת יין ערב ראש השנה למי שאין לו. שנה שבה ממשלה לוקחת אחריות על כל הדברים האלה, מה שלא קרה עד עכשיו. כדי שכל זה יקרה, ואנחנו ערב שנה חדשה, ואני מאמינה שיש החלטות שהן קודם כל באמת של היושב במרומים. אבל אני מאחלת לכולנו שהוא באמת ייתן את אותה תבונה
למי שכן יכול להפוך את השנה הבאה לשנה טובה יותר, לעשות את הדברים הנכונים. קדימה בכל נקודת זמן, בכל מקום שבו נהיה, נמשיך לא רק להאמין, אלא נמשיך לפעול בכל מצב, על מנת לשמר את הכיוון, את הדרך, את החזון, את האלטרנטיבה, את התקווה לאזרחי ישראל כולם. אני רוצה להודות לכל אחד ואחת מכם. שרשמנו מקודם, כאן הולדתי, כאן הולדו ילדיי, אלף ידידיי. זאת מפלגה שיש בה ידידים, זאת מפלגה שיש בה חברות. אני רוצה להודות, בשנה האחרונה באופן אישי עברתי הרבה מאוד תהליכים וימים, חלקם מאושרים יותר, חלקם מורכבים מאוד, חלק תמכו, חלק פחות. אני רוצה להודות לכולם, כי רק אם אנחנו נשכיל ונדע להיות ביחד, אנחנו נוכל לא רק לדבר על החזון הזה, אלא גם ליישם אותו. ואני רוצה להודות לצוות שאיתי, שעבר איתי ימים, באמת, שהם חוויה אחת ענקית, אבל ימים שאני חושבת שיש מעטים כאלה בחיים של אדם. אני רוצה לקוות בשביל מדינת ישראל כולה, שיקרה כאן מה שאנחנו מאמינים שצריך לקרות, ואנחנו בקדימה נשמור על התקווה הזאת, ובבוא העת ניישם אותה. שנה טובה לכולם.